רבותינו הגאונים והצדיקים, צהריים טובים. בגמר המכות שאנחנו לומדים, ראינו בצורה די ברורה שיש עניין להכות את התלמידים, ודאי התלמידים שלא לומדים. הגמרא מספרת שמי שהרג בשוגג תלמיד או בן בגלל שלא למד כמו שצריך, פטור מגלות. למה? עסק במצווה, אז הוא פטור מגלות, אין לו כלום. ואנחנו ראינו אפילו משהו יותר קיצוני, שאפילו ילד טוב, ילד טוב ירושלים, ילד שלומד, גם כן צריך לקוט אותו, ומי שהרג אותו בשוגג, ונתן לו מכות, לא יודע מה, היה, קרה משהו עם הילד הזה, שהיה לו איזשהו עבר מאוד מאוד שבריר, והנה הוא מת מתוך הכאה, פטור מגלות. שנאמר, יסר בנך ויניחך, וייתן מעדנים לנפשך. משמע מגמר הזו, וואי, צריכים לחזור לחינוך של לפני כמה שנים, החינוך של המכות. זה צד אחד של המטבע. צד שני של המטבע, וזה מאוד קשה, קשה לנו לקבל את זה. מה אתה אומר, דניאל? מסכים עם זה? לא מסכים עם זה, כן? לא מסכים עם זה. לא דרך. באמת קשה. קשה מאוד להבין את הדבר הזה. ובצד שני, אנחנו, לא רק שזה קשה, זה מקומם. זה גמרא מקוממת. אבל דברי תורה, אני ממקום אחד, משאיר ממקום אחר. אנחנו רואים במסכת בית קטן, שהשפחה של רבי, הייתה אישה מיוחדת. כשהרבה, רבי, חלה, וכולם התפללו ומנעו את מיטתו, ואז הוא היה סובל, סבל נורא, מה היא עשתה? עשתה איזשהו רעש, שהפסיקו להתפלל, וככה רבי יכול למות. הייתה אישה מיוחדת, חכמה מאוד. הייתה נראה שהייתה גם צדיקה, והחכמים היו לוקחים בחשבון את הנידוי שלה. היא פעם ראתה אבא שנתנה מכה לבנו, בנו גדול, ואמרה, צריך לנדות אותו. הילד היהודי הזה צריך להוציא אותו מהקהילה, שלא יעלה לתורה, שאי אפשר לצרף אותו למניין. למה? כי הוא עשה עבירה. איזה עבירה הוא עשה? לפני עיוור לא תיתן מכשול. אבא נותן מכות לבנו, אבל יש סיכוי שהבן יחזיר. הוא יתחייב איתה, בן שמכה את אביו, מצוות כיבודה והם, מצווה מאוד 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 גדולה, מאוד חשובה. וגם אם אדם חושב שאבא הוא לא איי-איי, אסור, צריך להמשיך לכבד אותו, ואסור לזלזל בו, אפילו בליבו. כתוב בפסוק, בפרשת כי תבוא, ארור מקלה אביו ואימו. מה זה מקלה? לא מכה, מקלה. הוא מזלזל, אפילו בלב שלו. שהם לא שווים, הורים שלי לא שווים. מה הם לא שווים? נתנו לך חיים. רק על זה תגיד תודה. לא היית פה בלעדיהם. אין. בסתום גם נתנו לך לאכול. אולי גם סבלו בגללך. אין. אתה צריך להאריך. אפילו אם הוא לא בסדר, צריך להאריך. זה ככה, ככה הלכה. אבל עם כל זה, אז, אבל מה קורה במציאות היום? אם ההורים צועקים על הילד, הילד צועק חזרה, אז הוא עושה עבירה גדולה. אז אמרו, מי שצועק על הילד שלו, עובר על איסור. לפני עיוור, לא תיתן מכשול. מה אנחנו רואים מכאן? לא לתת מכות. נכון? זה מה שאנחנו רואים מכאן. הפור ממה שאנחנו רואים במסכת מכות. זה במסכת מועד קטן. עכשיו יש עוד גמרא, הבאת אותה לכם בסוף, במסכת ברכות דף זין. אומרת הגמרא, טובה מרדות אחת ממאה המלכויות. מסביר רש"י, מה זה מרדות אחת? שאדם סבלם בעצמו. זאת אומרת, נגיד אם יש מישהו שלא קם בבוקר, אתה יכול ללכת להעיר אותו. כל יום אתה יכול ללכת להעיר אותו, אתה יכול לצעוק עליו. אולי זה יעזור, אולי זה לא יעזור.
ברגע שהבן אדם יחליט פנימית שהוא יקום, אתה לא צריך לבוא. למה? כי ההחלטה שלו שווה 100 מלכויות. ככה כתוב בגמרא. מרדות אחת יותר מ-100 מלכויות. אז מה צריך לעשות? צריך לשכנע בן אדם שיחליט שרוצה לקום. מה צריך לעשות? לא לתת מכות, לא עוזר. אם כן, אנחנו פה רואים גמרות סותרות. גמרא שאנחנו רואים שהחינוך במכות זה הדבר הטוב, הנכון, זה הנורמה. גמרות אחרות שאומרים לא, זה עבירה גדולה מאוד. אבל לפני שאני רוצה לתרץ הסתירה בין הגמרות, אני, יש לי שאלה אחרת. שאלה לגמרא במועד קטן. שאלה לשפחה של רבי. אפשר להגיד לי שפחה, היא לא כל כך, היא לא תלמידה חכמה, לא שאלה עליה. אבל שאלה לגמרא. הגמרא אומרת, למה אני דו את היהודי הזה שיקה בנו הגדול? בגלל שהוא עבר על לפני עיוור לא תיתן מכשול. שאלה רבותיי. למה לא נדע אותו? בגלל שהוא עבר על איסור דאורייתא להכות. ראינו גם בגמרא במסכת מכות, אתם ראיתם, כן? שאנחנו לומדים קל וחומר עם שליח בית דין, אדם שהתפקיד שלו לתת מכות למי שחיה מכות. הוא נתן מכה אחת נוספת, וואי, כן? זה נורא והיום, עבר על איזה איסור עבר? פן יוסיף, על יוסיף, מחלוקת בדיוק. על איזה פסוק, לא משנה, עובר על לאו דאורייתא. וככה פסק הרמב״ם, שמי שנותן מכה, זה בלכות חובל ומזיק, מי שנותן מכה, הוא עובר, על לא יוסיף, לק אותו, אסור לאדם לחבול בין בעצמו ובין בחברו כתוב, ולא החובל בלבד, אפילו אם אתה לא עושה חבלה, לא תן לו נזק, סתם נותן לו מכות, אלו כל המכה אדם קשה מישראל, בין קטן, בין גדול, בין איש, בין אישה, דרך ניציון, הרי זה עובר בו לא תעשה, שנאמר לו יוסיף להכותו. אם יזר התורה שלו להוסיף בהכאת החוטא, קל וחומר למכה את הצדיק. צדיק זה לא מדובר צדיק כמו איזשהו רב גדול. צדיק למי שהוא לא חיה מלכות. אם אתה נתן מכה למי שלא חיה מלכות, אתה עושה עבירה של לפני, לא לפני עברת ניסיון ועכשיו, לא יוסיף. אם כן, כי אפילו מכה אחת, זה יותר מדי, זה תוספת, זה מה שאסור לעשות. אם כן, יש לנו פה שאלה. היה לי דף, 1, 2, 3, 4, 5, דף אחד שברח לי הכי חשוב. אולי השארתי אותו במדפסת. עכשיו, זה פה שאלה גדולה מאוד. למה הגמרא לא אומרת שהוא חייב, הבן אדם הזה שהיכה בנו הגדול, בגלל שעבר לא יוסיף? נתן מכה שלא צריך לתת אותו, אז הוא עובר לא יוסיף. למה לומר שהוא חייב על לפני עיוור לא תיתן מכשול? מה יותר חמור? לכאורה יותר חמור לאו של לא יוסיף, כי זה לאו שיש בו מלכות או תשלומין. לפני עיוור לא תיתן מכשול, אין עונש. אדם שנתן עצה רעה לחברו, הוא לא נענש. אין? אדם שהביא מישהו לחטוא, אין לו עונש. זה לאו שאין בו מעשה, אין עונש. לא צריך לשלם, הוא לא חיה מלכות, לא שום דבר. איך אנחנו יודעים חומרה של עבירה על ידי ענישה? אנחנו אומרים מצוות עשה, דבר המצוות עשה, פחות חמור מלאו. למה? אין עונש. לאו פשוט חיה מלכות, יותר חמור מלאו שאין בו מעשה. מה? יפה, מיד אתה נותן תשובה יפה, עוד מעט אני אקשיב לך כפיר. אז אנחנו פה רק נחדד בו את השאלה, שלכאורה, איסור של לא יוסיף, הוא איסור יותר חמור מהאיסור של לפני עיוור לא תיתן מכשול. אם כן, למה לא כתוב בגמרא, למה שפחה של רבי לא עשה נידוי ליהודי הזה שמכה את בנו הגדול, כי הוא עובר על התורה, כתוב בתורה לא יוסיף. עכשיו לכפיר יש תירוץ. מה התירוץ של כפיר? זה שהוא, לפני לא נותן מרשה, יכול להיות שזה אפילו לצורך, אבל פשוט הוא כאילו מכשיל אותו שיחזור בחזרה. תירוץ מאוד מאוד יפה,
של ידידינו כפיר. כפיר אומר כך, לא מדובר באדם שנותן מכה לבנו בצורה פראית, בלי סיבה. הוא נותן מכה לבנו בגלל שהוא לא בסדר. הוא נותן מכה בנו לאנישו, לחנכו. בזה אין איסור הכרה במדין זה. אלא שאם זה לא מועיל, אז יש בזה איסור של לפני עיוור לא תיתן מכשול. אני אתן לך חיזוק לדבר שלך. החיזוק לדבר שלך, ראיתי את זה במישהו שמביא את זה באיזשהו מאמר, רב שרמן מביא את התירוץ הזה, בשתי סטנסיל של, אני כבר לא זוכר של מי, של רב גדול, שבא ואומר ככה, כתוב ברמב״ם, באיסור הקהמה כתוב, לתת מכה דרך ניציון, נכון? ככה כתוב, אסור לעד, כן, ולא הכל בלבד, אלו כל המכה אדם קשה ישראל, בין קטן, בין גדול, בין איש, בין אישה, דרך ניציון. דרך ניציון לעשות מריבה. אז אם הוא נותן מכה לעשות מריבה, על זה עובר עלו יוסיף. אם הוא עושה מכה לחנך, הוא לא עובר עלו יוסיף. על מה יכול להיות שהוא יעבור? על לפני עיוור לתיתן מכשול? אם המכה מועילה ומחזירה את הילד למוטב, בסדר גמור? אם היא לא מועילה, אז הוא עובר על, אז הוא עובר על לפני עיוור לא תיתן מכשול. אבל עצם ההכה אין בזה איסור, כי זה לא נקרא הכאה דרך ניציון, דרך מריבה, אלא הכאה לחינוך. זה פירוש מאוד יפה. דניאל? כן, לא תמיד אפשר לדעת מה תהיה התגובה של הילד. פה, אז כנראה שפה השפחה של רבי חושבת שלרוב הילדים הגדולים אפשר להניח שלתת להם מכות זה לא יעזור. באמת יש דיון בראשונים מה קרה אם הבן אדם, האבא נתן מכה לבן שלו והוא לא מרד. ילד טוב ירושלים, אבא, תודה, תודה רבה, לימדת אותי, אני אהיה בסדר פעם הבאה. ממש, תודה, בזכות המכה אני מתעורר ואני מבין שהתנהגתי לא יפה, מחר אני קם לתפילה, מחר אני לומד, אני מחר בסדר גמור, אומר את זה בלב שלם. אז מה זה? אז כנראה ששפחה של רבי הניחה שבדרך כלל זאת לא התוצאה. אין, זה יכול לקרות, אבל זה לא מה שקורה בדרך כלל. אבל צורה של כפיר, התשובה של זה גם יוצא, זאת אומרת, הוא לא בא לענות לשאלה הזאת בספר, אבל בא לשאלות אחרות, אבל אפשר להשתמש בזה שהאיסור של הכאה זה דרך ניציון, ואם זה דרך בשביל חינוך, אז אין איסור מצד הכאה, אבל אם זה לא מועיל, אז יש איסור מצד לפני עיוור לא תיתן מכשול. זה פירוש של כפיר. עכשיו, אני באמת חשבתי על התירוץ הזה, ואני חושב שזה תירוץ יפה, אבל עם כל זה, אני קשה לי לקבל אותו. את השני דינים האלה, זה תירוץ מאוד ישיבתי. לעשות, זה, יש פה שני איסורים, לגבי הכה הזאת, איסור לגבי לפני עיוור לא תיתן מכשול, הכה לחינוך היא לא איסור לגבי לא יוסיף. קשה לי להבין את הדבר הזה, אני אסביר לכם למה. קשה לי, צריך להחליט. אם אנחנו חושבים שצריך לתת המכה לילד הזה, שזה יעזור, אז זה מכה דרך חינוך, בוודאי לא, ולא על לפני עיוור, ולא על לא יוסיף. אם אנחנו מגיעים למסקנה שהוא עובר על לפני עיוור, אם כן אין לתת את המכה הזאת, נכון? אין. לפני עיוור לתת את המכה, זה כתוב בתורה. אז אין לתת את המכה הזאת. אז מי שנותן את המכה, כשאסור לתת אותו, זה כמו דרך ניציון. למה שלא יעבור על האיסור של לא יוסיף? אבל זו תשובה שאפשר לומר אותה, אף על פי שקשה לי אני להזדהות עם התשובה הזאת. כן. אני חושב הרב, אולי אפשר תגיד אפילו שגם מה שאמרנו פה, שזה לא מועיל, אז אפילו שלא לצורך, כתוב לפני עיוור לא תיתן מכשול, שהוא יוכל להגיע איתו לחיוב מיטה. אבל לגבי הלאו, לגבי הלאו של מכה, זה רק לאו שיכול להגיע למרדות. בגלל זה, תקשיבו לפני עיוור לא תיתן מכשול, כי יש בו...
איסור חיוב מיטה שיכול להגיע אליו, זה משהו שיותר חמור. יפה. אז קוראים לך דוד? לידור. איך? לידור. לידור. לידור אומר תירוץ אחר. הוא אומר שבאכן, האיסור לפני עיוור יותר מהחמור מהאיסור לא יוסיף. למה? כי אם בגלל המכה הזאת, הבן יקה את אביו, הבן יהיה חייב מיטה. אם כן, זאת היא תוצאה חמורה ביותר להביא לבן אדם חיוב מיטה. כי מי שמכה את אביו, מי המכה אביו ואמו, חייב מיטה, ככה כתוב בפרשת משפטים. מכה אביו ואמו מות יומת. לא כתוב מכה אביו ואמו ומת. כל בן אדם אתה נותן לו מכה ומת, חייב מיטה. אבל אביו ואמו עשה להם חבלה, יצא טיפה דם, חייב מיטה, ככה הלכה. אם כן, אומר לנו לידור, באמת יש יותר חומרה ולפני עיוור לא תיתן מכשול מי לא יוסיף. לכן הגמרא הביאה את הדם של לפני עיוור, אבל באמת לפי לידור באמת הוא עובר על שני הדברים, גם עבר על לפני עיוור וגם עבר על לא יוסיף, אלא שהיא עשתה את הנידוי על העבירה החמורה ביותר. באמת אני מסכים עם הפירוש הזה, שנראה לי בוודאי שאדם שנותן מכה לבנו הגדול, וגם ככה מביא המנחת חינוך. המנחת חינוך מביא, ואפילו אם מכה חרש, שוטה וקטן, ובנו וביתו, שלא לשום מוסר, נראה לי, אם זה לא עוזר, זה לא נקרא לשם מוסר, דין אחד להם, ובשווי פחותה חייבה תורת השלומין, ובפחות משווי פחותה חייב מלכות. באמת, הוא עובר, אבא שנותן את המכות האלה, הוא עובר לפני עיוור לא תיתן מכשול, וגם עובר על לא יוסיף. שתי עבירות, אלא שהביאו את העבירה החמורה ביותר. הסביר לידור, למה העבירה לפני עיוור חמורה יותר? בגלל שהיא מביאה את הילד לעשות עבירה נורא חמורה, שהוא מביא אותו לעשות עבירה שיכול להיות שהוא חייב מיטה עליה. עכשיו אני רוצה לתת עוד פירוש בדרך של לידור, גם אני חושב שעובר על שני האיסורים ביחד, אלא למה הגמרא הביאה את האיסור של לפני עיוור? בגלל שלפני עיוור זה באמת חמור יותר, ולמה זה חמור יותר? על לכאורה אין עונש, אם כן זה איסור קל יותר. אז האמת היא, זה מצד אחד זה איסור קל יותר מבחינה משפטית, כן עונש. אבל במהות, זה איסור חמור יותר. נגיד שמישהו נתן מכה לחברו, חייב מלכות. בסדר, נתנו לו מלכות על זה, מגיע לו, לא בסדר, מגיע לו מלכות. אבל סוף סוף, מה הוא עשה לחברו? חברו קיבל מכה, לא קרה, לא, בסדר, זה לא נעים, אבל זה לא סוף העולם. זה כמו אדם גנב, הוא צריך להחזיר. אדם נתן מכה, צריך לשלם. אבל זה לא שזה פה פשע, נגד משהו יסודי בחברה. מה שראת הרבי, שאותם הורים שמכים את ילדיהם הגדולים, הם פושעים, הם גורמים שהילדים שלנו יהיו לא דתיים, יהיו דתיים לשעבר. זה מה שהם גורמים. אין? לכן יש בזה חומרה עצומה. על זה מנדים. לא מנדים אדם עושה עבירה. זה לא כל כך פשוט. דין הדידוי הם לא כל כך פשוט. אבל היא לא לקחה את זה... יש שם אנשים שעושים עבירות, זה גנב, זה גזל, זה חילול שבת, לא מנדים כל שנייה. אבל כשעל הדרך חינוך הזה, שאדם חושב שהוא משתמש במכות כדי לכאן רבנו הגדול, והנה התוצאות הן הפוכות לגמרי, אז זה פה פשע חינוכי, פשע חינוכי, על זה מנדים. אם כן, נתנו פה שלוש תשובות לשאלה הזאת. כן. איך יודעים שבסיפור עם השפחה של רבי, האבא הרביץ לו יותר ממה שצריך? אנחנו אומרים בסיפור של רבי שאין להרביץ את הילד, בכלל. זה לא בגלל שהרביץ יותר. אפילו מכה אחת זה נקרא יותר. לא, אבל למה אנחנו שואלים את עצמנו, למה השפחה נתנתה אותו על זה שהוא עבר לפני עיוור לא תיתן מכשול. מי אמר שהוא הרביץ לו יותר בכלל? כתוב שאדם, בגמרא כתוב,
מכה בנו הגדול, אפילו רק מכה אחת, עובר על לפני עיוור לא תיתן מכשול. ולפי דעתי גם עובר על לא יוסיף, למה? כי היות שאסור לתת את המכה הזאת משום לפני עיוור לא תיתן מכשול, מכה זו היא לא נקראת מכת מוסר, היא לא נקראת מכת חינוך, היא נקראת מכת ניציון. ומכת ניציון, אפילו מכה אחת אדם עובר על, על איסור דאורייתא. בסדר? לא, זה לא זה. לא. לא. מה שהעניין של להקיט יותר מי שצריך, זה השליח בית דין שמחיה מלכות, הוא נותן מכה אחת יותר ממה שאמרו לו לתת. על זה הוא עובר על לא יוסיף. אבל אם אני נותן לך אפילו מכה אחת, אסור לי לתת לך מכה אחת. אני כבר עובר על לא יוסיף. הראשונה זה כבר יותר מדי. בסדר? כן. הלאה. עכשיו אני רוצה, עכשיו שתירסנו את הקושה הזאת, אני רק התפלאתי, חיפשתי מי ששואל אותה ולא מצאתי מי ששואל את הקושה הזאת ככה, אבל ניסינו לתרץ אותה, בוודאי שיש בקים יותר ממני שימצאו מי ששאל. כן. כן, זה די הולך בדרכו של התשובה של כפיר, מה שאתה אומר. אתה אומר ש... לא, אני אומר שהוא כן אומר על שני האיסורים. הוא אומר על שני האיסורים, אלא שהבן אדם, אני מבין, אומר לנו הרב שמואל ישמח, תשובה אחרת. באמת הוא מסכים איתי שעובר על שני האיסורים. אבל למה התורה אומרת, הגמרא אומרת שהוא עבר על לפני עיוור? כי יכולנו לחשוב, לא יכולנו לחשוב, האבא חושב, ידע שעובר על לא יוסיף, יודע שאסור לתת מכות. אבל מה לעשות, הבן שלי עושה דברים רעים, אני חייב לכסח לו את הצורה, זה המצווה, זה לא המצווה שלי, אבל אפל פי שאני עובר, אני חייב לעשות את זה, ואז אני עושה איזה עבירה, כמין עבירה לשמה, אין עבירה לשמה, יכול להיות. כן. עכשיו אני רוצה לחזור לגמרא אצלנו במסכת מכות, שרואים בגמרא שיש עניין לתת מכות לבן שלומד. וזה ממש קשה להבין, קשה לקבל. עכשיו, וזה גם נוגע את כל מה שלמדנו. למדנו שעוברים על לפני עיוור, למדנו שטוב המרדות אחת ממאה מלכויות, יש גמרא גם במסכת גיטין, שהיה מלמד, שהיה נותן מכות, זרקו אותו מעבודתו. למה? אתה יודע מה, הדרך החינוך הזה, קוקל, זה מאוד מעניין הגמרא הזאת. זאת אומרת, הגמרא סך הכל זה כמעט 2,000 שנה. ותראו עד כמה החכמים שלנו היו חכמים גדולים ועצומים. כי עד לפני 50 שנה, 60 שנה, לא היה כזה, זה היה מקובל, שדרך החינוך זה דרך מכות. ככה זה היה. אין? ככה זה היה אצל המורי, ככה זה היה בשטייטל. נכון? זה ככה זה היה. ככה זה בשטייטל לפני המלחמה, ככה זה היה בחיידר, ככה זה היה במרוקו, ככה זה היה בכל מקום. אין? וההורים נתנו מכות לילדים שלהם, בבתי ספר המורים עיקו את התלמידים. היום זה הפוך, זה התלמידים שמכים את המורים, לצערנו הרב, הלכו מקצה לקצה. עכשיו, ההבנה הזאת, שחכמינו זיכרונם לברכה, היא לפני 2,000 שנה, זאת אומרת, הקדימו את זמנם 2,000 שנה. זה נפלא לראות את חוכמת חכמינו זיכרונם לברכה. מרדות אחת טובה ממאה המלכויות. אני הבאתי לכם גם מה שכותב על זה הרב קוק. כמה יש פה הבנה בנפש של האדם שאתה צריך לשכנע ולא לכבוש. אתה צריך להאהיב ולא לכפות. זה הבנה גם כן מה זה אדם.
אין זה הבנה מאוד מאוד עמוקה, מקובלת היום, אולי אפילו בצורה קיצוני לדבר על זה אחר כך, אבל ודאי מקובלת היום, אבל חכמינו זיכרונם לברכה הקדימו את זמנה. עכשיו נבוא לגמרא אצלנו במכות, שאומרת שיש עניין להכות אפילו בן שלומד. אין? שנאמר יסיר בנך ויניחך ויתן מעדנים לנפשך. וזה נוגד כמובן את הגמרא במסכת מועד קטן, דף י"ז, שלידו מי שמכה בנו הגדול, זה גם את הגמרא בגיטין, זה גם את הגמרא בברכות, זה נוגד כל הגמרות האלו. איך לפרש ולקבל דבר כזה? אז בשיעור אצלנו נתנו איזשהו תשובות בדבר הזה, נראה אולי מה נזכר, ולמי יש תשובה זו או אחרת על שאלה הזו. אני חושב קודם כל צריך לעשות הבחנה פשוטה, מאוד מאוד חשובה שהיא בפשט. מה ההבחנה שצריך לעשות בין הגמרא במסכת מועד קטן והגמרא במכות? פשוט מאוד. כן. יפה מאוד. יש ההבדל בין ילד גדול, אומר לנו יוסף, כן, אומר לנו יוסף, הבדל בין ילד גדול לילד קטן. ילד גדול, גיל ההתבגרות, זהו, יש פה מרד. יש מחלוקת מה נקרא גדול, מחלוקת מאוד מעניינת. בשולחן ערוך מתבססים על גמרא במסכת קידושין, שזה מגיל 22, מגיל 24. והבאתי לכם ריטווה, שהריטווה כותב שזה לאו דווקא גדול, זה תלוי הילדים. זה פשוט, ריטווה זה לא 2,000 שנה, אבל זה גם לא 1,000, אבל זה גם לא, זה לא הדור שלנו, זה ראשון. 600-700 שנה. פירוש, כן? איפה ראית את הריטווה הזה? כן, בעמוד הראשון. אני אקרא את הריטווה הזה. פירוש, באב בזה, הכתוב מדבר. אף על פי שמתכוון ליסחו, מתכוון ליסחו. עם כל זה הוא עובר על לפני עיוור. ונראה עם דברים, זה לא גדול גדול ממש, אלא הכל לפי טיבו שיש לחוש שיתחיס כנגדו בדיבור או במעשה. אתה צריך לחוש שהוא יצק עליך. אז כאפילו לא יהיה בר מצווה, אין ראו להביא לו עד ידי מכה המכר או מקלל אביו, אלא ישתדלנו בדברים. אומר לנו פה דברים, דברי הריטווה, ממש, ממש נפלאים. אבל עם כל זה, התשובה של יוסף היא תשובה נכונה. אין? זה נקרא, מה נקרא גדול, מה נקרא קטן. אין? יש פה בגיל של ילדים קטנים, אם אתה לא שם להם גבולות, אז הם ירסו את העולם. אין? אבל אחר כך, כשהבן אדם יהיה גדול, צריך לגשת אליו בצורה אחרת. אני חושב שזאת היא תשובה נכונה, ועל הדבר הזה. עכשיו, צריך עם כל זה להבין למה אפילו אם הילד טוב הוא עושה, אם הילד טוב מותר, אז נגיד שהוא קטן. אבל ילד טוב יקבל מכות, אז הוא כבר לא יבין שום דבר. אם הוא עשה שטויות, מקבל מכות, אז הוא מבין, זה הגיוני. אבל גם ילד קטן, אם הוא יקבל מכות סתם, יעשה לו טרומות לכל החיים. זה פשוט נורא והיום. כן? אז זה מאוד קשה, הקטע הזה של הגמרא, שאפילו, אף על פי דגמיר, זה מאוד מאוד קשה. כן. אם לא תראה, מאיר כותב שמה אז הוא אומר לנו אלדר, מה שכתוב בגמרא גמיר, הוא אומר את זה בשם מאירי, אני לא זוכר, יכול להיות שזה כתוב במאירי, הוא אומר לנו מה זה גמיר, זה לא שבאמת הוא מושלם, כי זה בלתי יתכן, אלא שהוא יחסית לומד, זה הפירוש, יפה. הרב משה פיינשטיין, הוא נותן פירוש מאוד מעניין. הרב משה פיינשטיין אומר, מה הכוונה דה גמיר? הוא עכשיו לומד, אבל לפני כן עשה שטות. עכשיו, לגבי מקצוע, אדם שיש לו מקצוע, ולימדת אותו מקצוע שני, ולא התנהג יפה, ועכשיו
אתה רוצה לתת לו מכות, אז הוא אומר, עכשיו אני בסדר. אסור לתת לו מכות, יש לו כבר מקצוע אחד. אבל בלימוד תורה, על זה שלא נעמד לפני כן, אתה יכול לתת לו מכות. מה זה גמיר? זה מכאן והלאה. זה לא כל כך פשט בגמרא, אבל ככה רצה להסביר את הרב משה פיינשטיין, כנראה שכמו שהפריע לנו את הגמרא הזאת, גם לא זה הפריע לו. אז קודם כל מותר לנו שגמרא כזאת תפריע, כי גם לרב משה פיינשטיין זה הפריע. אני חשבתי, בסוף ראיתי שזה מחלוקת ראשונים, שהגמרא הזאת זה רק דחייה באלמה, בסוף אומרת הגמרא, אמר רבה, לאו מילתא הידא אמרי, מה שאמרתי לא נכון. מה? הדר אמר רבה, חזר רבה ואומר, לאו מילתא הידא אמרי, מה שאמרתי זה לא נכון. עכשיו, אחר כך ראיתי בראשונים, שלא כולם מסבירים ככה, אבל זה עוד דרך להסביר את הגמרא הזאת. כן, גמרא מבחינתי זה מאוד מאוד קשה הגמרא, אבל זה הדרך להסביר אותה. אבל ודאי, קודם כל, אני חושב התשובה של יוסף היא נכונה, שמדובר בקטן ולא בגדול. עכשיו, תשובה שנייה, מה שאמר לנו אלדר, זה לא מדובר שהוא לגמרי לגמרי מושלם. תשובה שלישית של הרב משה פיינשטיין, מדובר שעכשיו הוא בסדר, והשאלה היא להניש אותו על מה שלא היה בסדר לפני כן. צריך לחטוף על מה שלא היה בסדר לפני כן. הדבר הזה הוא מבוסס על זה, הבאתי לכם בחושן משפט, שיש פה עניין שמי שיש לו אחריות על מישהו אחר, יש לו אחריות למנוע ממנו לעשות עבירות. אז היות שהוא עשה עבירה פעם אחת, יש לי, זה הבן שלי, יש לי אחריות כלפיו, ואז אני מונע ממנו עבירה על ידי כך, אבל זה לא, סתם לתת מכות, זה הדבר הזה ודאי אסור. לפי הפירוש שלי, זה הייתה רק דחייה, אלא שהגמרא חוזרת בה מהדבר הזה. עכשיו, עם כל זה, אני רוצה להוסיף משהו שאני חושב שהוא חשוב. כן? אנחנו רואים פה גמרות סותרות. גמרות שמשפחות את ההכרה, החינוך בכפייה, וגמרות שדוחות אותן מכל וכל. אז כמובן, צריך לעשות הבדל בין גדול וקטן, בין כל מיני סיטואציות. אבל עם כל זה, אנחנו רואים פה שתי גישות. ואני רוצה להגיד ששתי הגישות שאמרו חז"ל, באים להגיד לנו משהו שחשוב להבין אותו. והוא שחז"ל בדבר הזה הבינו מאוד טוב את נפש בני אדם. ונפש בני אדם זה נפש מורכבת. בן אדם צריך חופש. אדם שאין לו חופש ואין לו חירות הוא לא בן אדם. ולכן לא שייך לכפות. מצד שני, האדם גם צריך גבולות. לאדם יש פה יצר, וצריך לדעת שלפעמים צריך לעצור. ולעצור אפילו בכוח אם אין דרך אחרת. זאת אומרת שאין איזשהו דרך שהוא קדוש קדושים. אנחנו יודעים שבארצות הברית היה אדם שכתב הרבה ספרים בחינוך, ויש פה דורות שלמות שהתחנכו על פי הספר הזה, וכשנזקן הוא כתב ספר הפוך מהספר שכתב, איך קוראים לרופא הזה? מה? לא זוכר את השם שלו. היה מאוד מאוד מפורסם. פעם זה היה מאוד מפורסם, כנראה שהשנים עברו, ואולי כבר נשכח. ואז, ומה החינוך שלו היה גם בילדים קטנים? תן להם לעשות מה שהם רוצים. הדבר הזה, לכפות למישהו, לילד, זה לפגוע בו. והרבה אנשים, הספר שלו נמכר במיליונים, אז מיליוני אנשים חינכו את הילדים שלהם בדרך זו. ומה הם יצרו? מפלצות. אדם שאתה לא עוצר אותו, הוא נהפך למפלצת. לכן, בזקנותו עשה תשובה. אבל הוא עבר על לפני עיוור לא תיתן מכשול בזמן הזה, כי הרבה אנשים חונכו בצורה לא נכונה. מה שצריך פה להבין, שהעניין של הגבולות שאדם נותן, שאבא נותן לילדים שלו, רב נותן לתלמידים שלו, הגבולות האלה זה לא שנאה, זה אהבה אמיתית. כי אדם בלי גבולות, אדם שיכול לעשות מה שהוא רוצה,
ובסוף גם קום לא ישמע לקדוש ברוך הוא. כל העניין של כיבוד אב ואם, שהתורה היא שוותה כיבוד אב ואם לכבודו. כל זה כתוב בתורה, ואיש אמו ואביו תיראו. יש פה עניין של יראה, עניין של דיסטנס. למה רבי עקיבא שהדורש כל עיתים שבתורה, שהגיעו לעת השם אלוקיך תירא, לא הבינו מה זה בא לרבות, עד שהבינו שבא לרבות תלמידי חכמים. ויש עניין של היררכיה, יש עניין של כבוד. אם נגיד מורה נכנס בכיתה ואף אחד לא שם לב עליו, אולי ראיתם כזה דבר בחיים שלכם, המורה נכנס בכיתה, זה כמו שנכנס פרח בכיתה, אין? כל אחד ממשיך לדבר, להתעסק בעסקים שלו, זה נורא והיום, אי אפשר ללמד. עכשיו, המורה מנסה ללמד כל השעה, אין? אף אחד לא לומד כלום, כי אם אין איזשהו משמעת, אז אי אפשר ללמוד שום דבר. לכן הגמרא אומרת לנו שני הדברים, הם שניהם אמיתיים. צריכים לדעת איך ליישם אותם בצורה נכונה. האהבה האמיתית זה לא לתת לבן אדם לעשות כל מה שהוא רוצה. אבל ודאי שאסור שמכה תהיה מכה של נקמה או מכה של כפייה רוחנית. זה צריך מכה של לתת את הגבולות, את הגבולות לבני אדם. לכן שתי הגמרות, הם שניהם מסתכלים בזווית שכל אחת היא זווית נכונה, ולכן דברי תורה הם עניים ממקום אחד, והשירים ממקום אחר, והשלמה של הכל זה מה שמחבר את, את הכל. אני, לפני שאני עושה עוד חילוק מאוד מאוד חשוב בדין זה, אני רוצה להביא לכם מה שהרב ויינברג כתב בעניין זה. היה ילד, שמה מסופר, בילד שהיה, בשבילנו היום זה לא נחשב בעבירה כזו גדולה, אבל במקום להתעסק כל הזמן בלימוד, ומה הוא היה עוסק? הוא היה עוסק בקסמים. היה קוסם, אחיזת עיניים, וזה היה למגינת ליבם של ההורים שלו. אוי ואי ואי, הם הכניסו את הילד שלהם מגיל קטן בתלמוד תורה, ונתנו לו שעות נוספות, ונתנו לו גם אהבה ממש, כדי שיואב תורה. והנה, מתחיל לגדול, 14, 15, וואי, הוא נשאר דתי, אבל תעזבו אותי, אין? אני בבית ספר, בית ספר, גם אחרי בית ספר, אני במשחקים שלי. ועוסק באחיזת עיניים, ואנשים, וואו, עושים לו ככה, ככה, כי זה, הוא אוהב את זה, ומתגאה בזה, וזה הופך למין מחלה. והורים לא יודעים מה לעשות. עדיין ירא שמיים שומר מצוות, יש להם רעיון. נחזה, נדיר לו, נעשה שכל הכלים האלה יהיו אסורים לו. אין? לעשות איזשהו נדע. האם מותר לעשות את זה? אז הרב ויינברג מדבר על הצד ההלכתי של נדע, ואומר שאי אפשר לעשות את זה, וברגע שהילד יש לו את הדברים שלו, זה שלו, זה לא בזכות ההורים, ההורים לא יכולים לאסור לאדם את הדברים שהם שלו. בסדר. אחר כך הוא עושה, הוא מדבר קצת בפדגוגיה. ואז הוא אומר, מטעמים פדגוגיים, הרב קוק בא ואומר לנו, תדעו לכם, הטעמים הפדגוגיים כבר כתובים בגמרא שלנו לפני 2,000 שנה. יש להניע מאמצעי כנפייה בנוגע לבין הסוטה מהדרך הכבושה. אל תחשוב שזו הדרך. הדרך הזו רק יביא לפירות באושים. אז ואז הוא נותן כל מיני עצות, אבל הוא שולל לגמרי כפייה. לא רק כפייה במכות, אלא גם כפייה בממצאים אחרים. זה בדיוק כמו שכתב הריטב"א. הוא כיוון לדברי הריטב"א במסכת מכות. דברים האלה דברים נפלאים, ואותו דבר כותב הרב קוק, אתה רוצה להביא לאנשים לאהבת השם, ליראת השם, זה לא דרך כפייה ולא דרך מכות, אלא דרך לימוד תורה, דרך דוגמה להאהיב את האנשים לתורה. בסיום, אני רוצה להסביר לכם מה שאני חושב בדבר הזה, לעשות הבחנה משני דברים שונים בחינוך. עוד מעט בעזרת השם כולכם תהיו אבות, ו...
דיברנו בצד אחד, שצריך לתת אמון, שצריך לגדל על ידי שכנוע, על ידי אהבה, לא על ידי כוח. בצד שני ראינו שיש גם מקום לכוח. מה, איך לעשות את ההבחנה בדבר הזה? ההבחנה היא מאוד פשוטה, רבותיי. תלוי חינוך למה. יש, כמו שמוסבר בספר הקדוש הכוזרי, הוא מסביר שיש שתי קומות. יש קומה אוניברסלית, שאדם צריך להיות ישר, שאדם צריך לא לשקר, לא לקלל, לא לגנוב, לא לגזול, לכבד את ההורים, לא לקלל את ההורים שלו. זה קומה אחת. אחר כך יש קומה שנייה, יש שבת, יש כשרות, יש לימוד תורה, יש יראת שמיים, יש פה קומה שנייה. אז יש הבדל גדול בשני הקומות. הקומה הראשונה, כמובן, צריך לעשות הכל בלי כפייה. לא על הרבה בלי כפייה, צריך כפייה. ועל זה נענש אלי הכהן, שהבנים שלו, אף על פי שהיו גדולים, היו עובדים בבית המקדש. הוא לא זרק אותם מעבודתם, ולא היו עושים את העבודה שלהם בצורה נאמנה, במקום לשרת את העם, שרתו את עצמם. אין לקבל את זה בשום פנים ואופן, זה עיוות, אין? זה עיוות, וכל דרך למנוע את הדבר הזה, נכון לעשות אותו. זה גם מה שכתוב בשולחן ערוך, גבי האישה, זה לא כל כך שייך היום לאישה, אבל זה שייך לעיקרון. האדם עושה עבירה, עדי עבירה, שזה מפריע, שזה מזיק, צריך לעצור אותו בכל דרך שהיא. עכשיו, לדברים הדתיים, דברים הדתיים, דברים התלויים בלב, לא שייך על זה כפייה. אתה לא יכול לכפות אדם שיתפלל, אתה יכול אולי לכפות אותו שישב על ידך ויסובב את דפי הסידור. אם אתה רואה שלא אומר מילים, תיתן לו מכות על הפה, אז יגיד מילים. אבל איזה מילים אתה בעצמך לא תדע לעולם. ואפילו תצליח שיגיד בכל רם את המילים שכתובים, אתה לא תצליח שיגיד אותם בכוונה, כי זה דברים שבלב. כל הדברים הדתיים לא שייר כפילה כלל וכלל. זה כלל וכלל. לא גדול, לא קטן, לא שייר כפייה. אצל קטן שייר להביא אותו על ידי מתנות, על ידי, על ידי דרכים, על דרכים של לפתות אותו, להביא אותו, כמו שכותב הרמב״ם, אבל לא על ידי, לא על ידי אנישה. והדברים שהם בין אדם לחברו, שהקומה הראשונה, קומה אוניברסלית, שכל אדם צריך לכבד אותו, על זה צריך לעמוד, על זה צריך לעמוד בכוח. כן. כן, מתוך שלא לשמה בא לשמה, הכוונה זה ככה. אתה יכול להגיד לילד שלא כל כך רוצה לבוא להתפלל, אם תבוא להתפלל, אני אתן לך סוכריה, אין? אז את לא לשמה, זה יבוא לשמה. יכול להיות שזה יבוא לשמה. אבל זה לא מכות, כן? המכות לא עוזרות. מכות יעשו הפוך. אין? לא רק שזה לא לשמה, הוא יעשה נגד. אין? אז זה, זה. גם צריך לדעת, זה צריך לעשות שיעור מיוחד, להבין דברי חז"ל מתוך שלא לשמה בא לשמה, כי זה סותר גמרא אחרת שאומר שמי שעושה מצווה או לימוד לא לשמה, דברים נוראים נאמרו עליו. יש פה טקסטים שסותרים שצריך להסביר אותם כדי להגיע לזה. אבל זה מה שאנחנו למדנו מכאן, שוודאי כפייה, נגיד ברוחניות, אני חושב זה ביטוי של הרב קוק, כפייה ברוחניות זה לא שייך כלל וכלל. אי אפשר לחנך ככה לא ילד ולא תלמיד ולא שום דבר. צריך לעשות את זה רק בדרכי אהבה. החלק הראשון, שאדם צריך להיות בסדר, שאדם צריך לא לקלל, אם אדם מקלל אבי ואמו, צריך לעצור אותו. אם אדם גונב, צריך לעצור אותו. אם אפשר לעצור אותו ולתת לו מכות, צריך לתת לו מכות. תלוי איך הדבר. חייבים לעצור את הדבר הזה. אז אנחנו עשינו הבחנות בין גיל צעיר לגיל מבוגר יותר, עשינו הבחנות שונות, וגם עשינו הבחנה איזה סוג של דברים, דברים דתיים או דברים שהם אוניברסליים בעניין הזה, ואנחנו רוצים לסכם במה שראינו את דברי חכמינו, זיכרונם לברכה. הם ראו לפני התקופה שלנו, ראו את הכל, ראו את כל הצדדים, ראו את המורכבות של החינוך, ואשרינו שיש לנו תורה כזאת יפה. תודה רבה, רבותיי.